שלמה המלך אומר, עיר קטנה ואנשים במעט. ויבוא עליה מלך זקן וכסיל. מי זה עיר קטנה? אומרים חזל, עיר קטנה זה גופו של האדם. ואנשים במעט זה איבריו של אדם. בא עליה מלך זקן וכסיל, זה יצר הרע. ויבנה עליה מצודים וחרמים. אתם יודעים מה הוא בונה? הוא נועל אותך. מצודים וחרמים, הוא כובש אותך. עד שבא הלך, לא זוכר את הלשון של הפסוק, ואיש חכם הוא מסכן. היצר הרע נקרא מסכן. אתם יודעים למה מסכן? למה מסכן? כי ליצר הרע יש את כל הכלים, מה שאין ליצר הרע. ליצר הרע יש כל הכלים, שאין ליצר הטוב. ליצר הטוב, רבותיי, המשחק הוא משחק חוץ, וליצר הרע הוא משחק בית. אתם יודעים שכל אחד יודע יפה מאוד שיש משחק כדורגל, משחק בית הוא הרבה יותר קל ממשחק חוץ, כי יש לך אוהדים. ויש לך אנדרלין, למה כולם לטובתך. כשאתה בא למקום אחר, פתאום כולם שוקרים לך בוז! גם אם תרצה, אתה לא יכול לקלוע. אתה מרגיש לא נוח. בעולם הזה, רבותיי, זה משחק ליצר רע, משחק בית. כל העולם הזה מציע, רק עולם הזה, רק יצר רע. כל נועים, נשים, מועדונים, סרטים. ראיתם פעם ברחוב, הצעתו של הרב רפאל זר בתל אביב, ביום שלישי בשעה, בום, אבו נכה, וואה, תפסיד, כרטיס 500 שקל. הייתי בא, הייתי אישה פה לבד. 500 שקל, אני צריך שני אנשים היום 500 שקל שיעשו טובה שיבואו. הלו, איפה? כולם רצים, לאן? מקומות אחרים. יצר הרע, יש לו פה שלוחים, בכל מקום יש לו ערוצים. בתי בילוי, בתי קפה, פיצות, קניונים, איך זה נקרא? ביג, ביג, אח שלי, זה ביג, זה משהו גדול אח שלי. וזה עובד בשבת וירחם השם. והמקומות האלה שורצים לצערנו. ימה, יצר רע, יש לו שלוחות בכל מקום, יצר טוב? אתה בא להשלים מניין בבית הכנסת, אחי, תודה. יש כאלה לא תודה, כאילו הצעתי לו הוגה. מה לא תודה? לא תודה. היי, מה אתה רציני?